טוב, נשארנו לבד, אחלה. שלום לכולם. אז המיטאפ שלנו היום באמת, אנחנו נדבר איך לעשות מודוליזציה לאנדרואיד אפליקיישן. אני אגיד איזשהו אנקדוטה קטנה, זה לא בהכרח רק לאנדרואיד, פשוט לקחתי מקרה של אנדרואיד כמקרה מייצג שיותר קל לי קצת להשתמש בטכנולוגיות שהן קצת יותר קונקרית. אבל אם תחשבו על זה ותהיו קצת פתוחים, אני יכול להגיד לכם שאת הטכנולוגיה, את הארכיטקטורה הזאת, כבר יישמתי גם באפליקציות של פלאטר, אוקיי? קצת עליי, לי קוראים מונל, מי שלא מכיר, נעים מאוד. כמו שמיכל כבר הציגה, דיברה עלינו קצת על תיקל. אני ספציפית אישית משהו כמו 20 שנה בעולמות הפיתוח, מאנדרואיד בערך סבר גודל ב-2008, נראה לי 13-14 שנה כזה, ממתי שהוא התחיל, הייתי בין הראשונים שהחזיקו מכשיר של גוגל, Nexus One, המכשיר הראשון שיצא. מאוד חובב טכנולוגיה, אוהב את הדברים האלה. מרבית שנותיי הייתי בחברות סטארט-אפ, שלא כאלה צחקו, אני עדיין פה, לא עשיתי את האקזיט. ותיקל אני משהו כמו 6 שנים. כיום אני, כמו שאתם רואים, מוביל ארכיטקט ומוביל את קבוצת המוביל של תיקל. ובדרך כלל שאני מצטרף ללקוחות כחלק מ... או ייעוץ או ממש כמשרד פיתוח של אנזון, אני לוקח משרות שבדרך כלל שאני מוביל כטק ליד במקומות כאלה, אוקיי? אז בואו נתחיל היום ונראה איך אנחנו מתקדמים. אז אם הזכרתי את כל המקומות שאני נמצא בהם בכלל, את כל ה... נושא של הלקוחות וכל זה, אל תשימו לב לזה, יעלה פה מים במזגן. באופן אישי, אני מאוד אוהב את הקוד, להיכנס לפרויקט שהקוד הוא, נקרא לזה ככה, מאורגן ומסודר, בסדר? ואני נכנס לפרויקט קיים, אז אחת הבעיות שכולנו זה שיש איזושהי בעיה של סדר וארגון בקוד, בסדר? אנחנו מכירים את הנושא הזה שיש לנו אפליקציות ש... לרוב איזושהי מונוליט שטוח, מה שקורה, עשינו file new project, מקבלים את המודול של האפליקיישן שלנו, ומתחילים את הפיתוח על זה, גם עושים את כל ה-design patterns בפנים, מכניסים חלוקות לשכבות של packaging, ועושים הכי מסודר שיש, אבל מה הבעיה בדבר כזה? זה, תחשבו על זה מכמה בעיות שיכולות לעלות. אחת מהן, כל שינוי בקוד שלנו גורם לקימפול מחדש של כל הקוד עצמו, כי אנחנו יושבים על אותו מודול. אם אנחנו עובדים שני אנשים או יותר בצוות שלם, כל פעם שתעשו גיט פול מהדבר הזה, עוד פעם, גרמתם לפרויקט שלכם להיבנות. אין לנו אזורי תיחום, זאת אומרת, מישהו אחד יושב על הקוד, פוגע בקוד של מישהו אחר. יש לנו כל כך הרבה דברים שאנחנו לא באמת רואים אותם בהתחלה, אלא רק כשהפרויקט הולך ונהיה גדול. אז אם נסתכל על הסיטואציות שלנו בחיים בכלל כמפתחים, יש שני דברים שאני אזכור שתי סיטואציות, יש הרבה יותר, אבל אני אקח איזשהו עם שתי סיטואציות שבדרך כלל קורות לנו בחיים, כמפתחים, אוקיי? דבר ראשון זה שאנחנו מגיעים לאיזשהו מקום חדש. אם אנחנו מגיעים למקום חדש, אנחנו רוצים כמה שיותר מהר לבוא, להיכנס, להכיר את הקוד, להסתכל בכלל על כל הפרויקט, ומה שנקרא לתת ערך כמה שיותר מהר. זאת אומרת, אנחנו רוצים להיכנס כבר להיות מפתח מן המניין. דבר שני שאנחנו רואים זה שאנחנו נכנסים לאיזשהו פרויקט, שהוא פרויקט כבר קיים, יכול להיות שאנחנו כבר היינו שם הרבה זמן באיזושהי חברה, לא אנחנו קבענו את הארכיטקטורה, גם לא אנחנו החלטנו איזה טכנולוגיות יהיו שם בפנים, ומה שנקרא ככוח האינרציה, אנחנו עדיין באים והולכים וממשיכים את הפרויקט הזה. אז הבעיות הכי גדולות שבשתי הסיטואציות האלה זה בתכלס, מה קורה עכשיו בפרויקט כזה מונוליט גדול ושטוח ובעייתי? אנחנו מקבלים בדרך כלל מהפרודקט, בוא תעשה, לפתח לי עוד איזשהו פיצ'ר, ושהפרויקט יש לו הרבה תלותיות בקוד, אנחנו כבר משתגעים ואומרים, איך אני הולך לפתח את הפיצ'ר הזה? קרה לנו? קרה, לי זה בטוח קרה, בטוח שזה גם לכם קרה. אז דיברנו על כל הנושא של הסרבול של הקוד, חוסר אחידות במבנה של הפרויקט, דיברנו קצת על תלותיות בקוד, וכדומה וכדומה, אוקיי? דיברנו גם על הנושא של הבילדאפ. אז אם דיברתי על כל התופעה הזאת בכלל, יש לה שם. באגה המקצועית זה נקרא ספגטי קוד. אתם מגיעים לפרויקט אחד שיש לו המון תלותיות וחוסר יחידות וכל הדברים האלה, אתם מגיעים למצב כזה שנקרא ספגטי קוד. אז אני רוצה לספר לכם שהחדשות הטובות, שיש פתרון לבעיה כזאת, בסדר? אפשר לפתור את הבעיה הזאת. בדרך כלל יש שני אסטרטגיות שהולכים, אתם צריכים לבוא קודם כל ולקבל איזושהי הסכמה של הארגון ולהגיד, אוקיי, תקשיבו, את הפרויקט הזה צריך רגע לעצור, או לצאת לפרויקט מקבילי קיים, או שאנחנו מתחילים ריפקטור על הקוד הזה, ותוך כדי משנים אותו לפרויקט שהוא הרבה יותר מודולרי, אוקיי? פתחת לי את התיאבון, אנחנו...
טוב, אז זה מה שהיה, מה נגיד, היה האינטרו לזה, אז מה שאני הולך לדבר בפרויקט הזה, זה איך לעשות באמת מולדוריזציה. המטרה שלי שאחרי השיחה הזאת, יהיה לכם קצת יותר כלים וחשיבה קצת, ולהסתכל על פרויקט, איך לעשות לו מולדוריזציה לפרויקט גדול, בינוני נקרא לזה ככה, או פרויקט שאתם צופים שהעתיד שלו הולך לגדול, ואתם רוצים להיות מוכנים לדבר הזה, אוקיי? אחלה. אז כמו שאני מאמין, אני מאמין בלמידה מתוך, מתוך דוגמה. אז כדי שיהיה לנו איזשהו סיפור משותף, בחרתי אפליקציה. מישהו רוצה לנחש איזה אפליקציה? בחרתי אפליקציה מוכרת לכולם, שיהיה לנו אותו בסיס. לא. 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 נו, תהיו קצת יותר כיפים. נטפליקס. מי לא אוהב את נטפליקס, נכון? סבבה, אז ראה, בוא נסתכל רגע, אני רוצה לזכור רגע את האפליקציה של נטפליקס, אני רוצה, בכלל, אני לא נכנס לכל הביטס והבייטס של הדבר הזה, מה שמעניין יותר לקחת חלקים באפליקציה ולדבר עליהם, סבבה? אז בוא נעשה איזושהי סקירה על האפליקציה. אז אם אני פותח את המסך של נטפליקס, פותח את האפליקציה, זה מסך הבית, הום סקרין, אוקיי? במסך של הום סקרין יש לי כמו קרוסלות של סרטים, אתם רואים אותם? אז יש לנו את כל הנושא של הפופולרים, נטפליקס, מה שטרנדינג נאו, יש לנו טופ 10 מוביז, שימו לב, לייאאוט שונה של הקרוסלה, 1, 2, 3, 4, כאילו קסטום, איזשהו קסטום UI לדבר הזה, אבל עדיין מוביז. יש לנו את ה-new releases של המוביז, ויש גם סדרות, TV shows, אוקיי? אז אני רואה שיש לי פה מיקס, במסך של הבית מיקס של סרטים וסדרות, ולמעלה, אם אתם רואים, יש לי את הנושא של ה-TV shows, movies וקטגוריז. זה סוג של פילטרים, זה נראה, אבל זה לא באמת פילטרים. זה מה, אם מי שבאמת קצת מומחה באפליקציה, יראה שאם אני לוחץ על TV shows, אני מגיע למסך אחר של TV shows. בואו נסתכל על זה ונראה. אם לחצתי על ה-movies, אתם רואים, זה מסך אחר. במסך הזה אני אראה רק את ה-movies עצמם. אז גם פה, אותו דבר, אני מקבל איזשהו hero view כזאת של ה-movie שהוא כרגע בהיילייט שלי, ולמטה את כל הקרוסלת עוד פעם. אם אני אלחץ על איזשהו סרט, אני אגיע למסך של הדיטלס שלו, אוקיי? ובמסך של הדיטלס, אם הייתי צריך לאפיין אותו, שמו שם איזשהו פלר, את השם, כל קצת מטה דאטה, להתחיל לנגן אותו, דיטלס, מה מעניין אותי? עוד פעם, מי ליסט, אוקיי? סוג של פייבוריטס של, של נטפליקס. עוד כמה אקשנים, אם אני גולל למטה, אני רואה שיש לי למטה עוד איזשהו קולקשן של ה-related movies שלי, אוקיי? אותו דבר לנושא סדרות, אותו רעיון, רק שפה אני אקבל רק סדרות. עוד פעם איזשהו hero list, כל הקרוסלות. ההבדל היחידי שאני נראה, והשוני היחידי זה שסדרה יש לה episodes ו-seasons, וכנראה ב-related אני אראה את הדברים האלה. סבבה? מסך של סרט שאני יכול להגיע אליו מכל מקום באפליקציה, אני אעשה איזשהם קליקים, ובסופו של דבר אני אקבל איזושהי רשימה של search. יש גם מסך שראינו למעלה, אם לחפש לפי TV shows ולפי movies, אז היה גם categories, אני יכול לעשות חיפוש או פילטור לפי קטגוריות עצמם. ומסך שאחרון שאני אדבר אליו, זה עוד פעם הנושא של המיילייסט, זה סוג של favorites, כל סרט שאני, או סדרה שאני אסיף אותה למיילייסט, תתווסף לאזור הזה, וזה כמו סוג מקום שאני יכול לחזור אליו, ואחרי זה להסתכל בסדרים והסדרות שלי. פגז. אז אם הייתי רוצה לקחת את נטפליקס ולעשות לה מודולריזציה, איך הייתי עושה את זה? אז כשאני מדבר בכלל על מודולריזציה, זה בעיקרון לסדר את הקוד שלי בצורה של חלקים שאין בהם תלותיות, או שיש להם מינימום של תלותיות אחד בשני כאלה, שכל חלק במארג הזה שדיברתי עליו, הוא יקרא סוג של מודול, אנדרואיד מודול, אוקיי? שימו לב שהדגש שאני מדבר עליו, אני רוצה שכל מודול שלי יהיה עצמאי, והוא ישרת מטרה ברורה, אוקיי? צורה כזאת, אם אני מסתכל על כל האפליקציה של נטפליקס כבעיה אחת גדולה, אני מפרק אותה לבעיות קטנות, שיותר קל לי לבוא ולהתמודד עם בעיות כאלה. אז בואו נזכור כמה יתרונות שאני יכול לקבל מהנושא של פרויקט שהוא פרויקט מודולרי. דבר ראשון, reusability. אוקיי? בעזרת חלוקה למודולים, אני יכול לשתף את המודולים שלי בין מספר אפליקציות, אפילו באותו פרויקט. אם דיברנו על זה שבהתחלה אני פותח file new project, מקבל application project, אוקיי, מודול אחד, אני יכול ליצור עוד מודולים, ובסופו של דבר להרכיב כל מיני סוגים שונים של אפליקציות שמורכבות ממודולים. השאיפה שלי בסופו של דבר, שהאפליקציה שאני מרכיב, וזה לא משנה איזה אפליקציית A, B או C, תהיה מורכבת ממארג של מודולים עצמם. כאשר למודולים עצמם הם עצמאים ויש להם מטרה אחת ברורה. בשיטה כזאת אני יכול לעשות ריוז לקוד שלי בין האפליקציות השונות, אוקיי? מגניב. שיטה שנייה שאני יכול להסתכל עליה, יתרון נוסף, סליחה, זה Strict Visibility Control.
אני יכול, אם אני עובד על מודולים, להחליט מה אני מחצין החוצה בתור פרייבט ומה בתוך פאבליק, מתוך המודול עצמו. תחשבו על זה ככה, אם יש לי איזשהו רפוזיטורי, אני לא חייב להחצין את ה-Details Implementation שלו, אוקיי? השאיפה שלי זה כל מה שיהיה בפאבליק, אני אחצין אותו בתור אינטרפייסים, וכל ה-Details Implementation אני אשים אותם בפרייבט, אוקיי? יתרון נוסף זה custom delivery. אני יכול להחליט עכשיו שאני מעלה לחנות שלי בתור אפ בנדל, איזה סוג של אפליקציה אני רוצה לעלות. אני רוצה לעשות דמו אפ, אני רוצה לעלות פול אפ, פיימנט אפ, לא יודע מה. You name it, בתוך הארגון אני רוצה לעשות דליברי לסטייג'ינג שמכיל תכולות כאלה או אחרות. אז אם יש לי מודולים, קל לי להגיד איזה מודול אני רוצה לשים, כמו סל שאני שם בפנים, אוקיי? אוקיי, סקלביליטי. זה אחד היתרונות הכי חשובים שאני יכול להגיד עליו, כאשר הקוד שלי הוא, אם אנחנו רגע נחשוב רגע אחורה, דיברתי על קוד שהוא tightly coupled, אם הקוד שלי הוא tightly coupled, זאת אומרת שכל שינוי שכנראה שאני אעשה במקום אחד, בפרויקט גדול, סביר להניח שאני ארוס משהו אחר, וזה לא בהכרח שאני אראה את זה, אוקיי? אלא אם כן יש לנו טסטים וכל זה, עוד פעם, אבל אני מדבר רגע על מונוליט כרגע גדול כזה, שקל לי לדרוך, כל אחד דורך לקוד של השני, אין לי גבולות גזרה שהם תחומים, נקרא לזה ככה. ודווקא אם אני מחולק למודולים, אז הרבה יותר קל לי, אני דוגל בשיטה הזאת, יש עוד פעם, שהמודולים עצמאיים לא תלויים אחד בשני, אז אני יכול לתת לשני צוותים, קודם כל, כל צוות לקבל איזשהו מודול אחד, לעבוד במקביל, בלי איזשהו חשש שאחד ידרוס את הקוד של השני, אוקיי? Ownership. אם דיברתי על סקלביליטי, שכל אחד מקבל זה, אז זה בדיוק האונרשיפ הזה. אני יכול לחלק עכשיו לצוות מסוים או לחבר צוות איזשהו מודול מסוים, הוא יהיה אחראי על הפיתוח שלו, על השפה של הטסטים שלו, או שפה של פונקציונליות, או של השינויים שלו, אוקיי? Encapsulation. מה אני מדבר שאני אומר Encapsulation? אני מתכוון שאני מפתח את הקוד שלי, אז כל השאיפה שלי תהיה שכל חלק שלי במודול, הוא יהיה בעל כמות קטנה ככל האפשר של קוד, או של ידע בכלל לגבי מודולים אחרים, אוקיי? תחשבו על זה רגע, אם אני אקח עוד פעם בדוגמה של הרפוזיטורי שלי, הוא מכיר רק את הדאטה סורסים שלו, הוא לא מכיר אף אחד אחר. אם מדבר על view מודל שלי, הוא מכיר רק את הרפוזיטורי, הוא לא מכיר משהו אחר, אוקיי? זאת אומרת שקוד שהוא מבודד יותר, אז קל לי יותר להבין מה קורה בפנים. דבר מאוד חשוב זה כל הנושא של טסטביליות. כשאנחנו מסתכלים בכלל על הפרויקט, אני רוצה לבדוק בכלל אם הקוד שלי הוא טסטבילי. אם שמתי עד עכשיו את כל היתרונות שדיברתי עליהם, אז אתם יכולים להבין לבד, קוד שהוא מבודד, קוד שהוא עצמאי, קוד שהוא לא תלוי, אני יודע מה הדיפנדנסי שלי כבר בצעירה שלו, הרבה יותר קל לי לבוא ולכתוב טסטים לקוד כזה, אוקיי? אנחנו נראה אפילו בהמשך איך אני לוקח את היתרונות של מבנה מודולרי, ליצור טסטים ברמה מתקדמת. והדבר שהכי חשוב זה build time. build time, אני יכול להגיד שזה אחד הדברים שהם הכי כואבים שיש לכל מפתח. כשאתם מגיעים, אני הגעתי למצב כזה שהייתי בחברה של, אפילו יש פה קולגות שלי שעבדו איתי ומכירים את זה. משהו כמו ארבעה צוותי מובייל, נקרא לזה ככה, אנדרואיד, בסדר? ארבעה צוותים. וכל פעם שעשינו איזשהו שינוי או דבר כזה, אז הכמות של הבילדים הייתה מטורפת. הגענו למצב של יכול להגיד, להגיע ל-4 ו-5 דקות build time. אתם יכולים רק לחשוב איזה מתסכל זה, לבוא ולעשות דבר כזה. אם אני עושה מודוליזציה נכונה לקוד שלי, אני יכול בדיוק להחליט איזה מודולים. זה לא שאני מחליט, אני פשוט מנצל את היתרונות שלי במודולים, איזה מודולים כן יבנו ומודול שלא השתנה, בעזרת גריידל, הוא לא יבנה אותו מחדש, אוקיי? יש הרבה יתרונות לנושאים האלה של גריידל, מה שנקרא incremental build, מה שסיפרתי של מודול שלא נגעתי בו, הוא לא יעשה build מחדש, יש שימוש של קשינג של הדבר הזה. אם דיברנו על מודולים עצמאיים, אז אני יכול להריץ אותם בפרלל build, אוקיי? המון דברים שיכולים להוריד לי את כל הנושא של ה-build time שלי. אוקיי. common pitfalls יש לנו. כשאני מדבר על גרנולריות של קוד, אני מדבר על המידה שלי של כמה הוא מורכב ממודולים. או כמות המודולים בכלל שאני מחזיק בפרויקט שלי. לכל קוד שהוא גדול יותר, זאת אומרת שיהיה לו יותר מודולים בפרויקט. עכשיו, כשאנחנו מתכננים קוד שהוא קוד מודולרי, אנחנו רוצים להחליט על רמת הגרנולריות שאנחנו רוצים להגיע אליה. זאת אומרת, אני צריך להסתכל קדימה על האופק של הפרויקט עצמו, אוקיי?
צריך לקחת בחשבון את גודל הקוד שלי ואת המורכביות שאני הולך ליצור ברמה של, של המודולים שאני הולך לבנות. יש נטייה עדינה מדי שאומרת אני הולך לבנות כמה קוד שהוא נקרא לזה כמה שיותר גרנולרי, כמה שיותר חלקים קטנים, או שנטייה שהיא קצת גסה יותר והיא קצת תפחית את היתרונות שיש לי של מודולריזציה. בואו נסתכל עליהם רגע, דיברתי על הנטייה עדינה מדי. אז כל מודול שאני יוצר יכול לגרור עמו גם עלויות ומורכביות של למשל להגדיר את המודול עצמו, בסדר? יש לי בוילר פייט קוד על כל מודול שאני בונה אותו. ככל שיש לי יותר מודולים, אני צריך לשים לב לדיפנדנסיס בין המודולים שלי. אסור לי להגיע למצב שאני יוצר איזשהו סירקולר דיפנדנסיס בין שני מודולים, אוקיי? עוד פעם, ככל שיש לי יותר מודולים, גם הקבצי קונפיגורציה של הבילד עצמו נהיים קצת יותר מורכבים, אוקיי? זה בגדול על כל הנושא של גישה שהיא יותר עדינה. גישה שהיא קצת יותר גסה, זאת אומרת שאני עושה פחות מודולים, אבל כל מודול בסופו של דבר צריך להיות גדול יותר, אוקיי? אז בשיטה כזאת אני מהר מאוד יכול לחזור ולהגיע עוד פעם למונוליט אחד גדול. צריך לשים את הדעת על הדבר הזה. ואז ברגע שאני מגיע עוד פעם למונוליט גדול, אני עוד פעם מאבד את כל היתרונות שדיברתי עליהם. אני מבטיח שאנחנו נראה דוגמאות ממש על כל המודולים האלה, איך זה קורה. גישה שלישית שאני אומר עליה זה כנראה שזה too complex. מה הכוונה בדבר כזה? יכול להיות, וקרו מקרים כאלה, שאתם אומרים, הגענו לאיזשהו מקום, אני ברודמאפ של הראש שלי, אני מבין שהפרויקט הזה לא הולך לגדול למשהו מפלצתי. כנראה שמספק אותי לבנות אפליקציה עם איזשהו פרויקט בסדר גודל קטן, מספק. אז כנראה שלא שווה לקחת את הקוד הזה ולפרק אותו למודולים ולהגיד, אני הולך לעשות את הארכיטקטורה כי ראיתי במיטאפ את הדבר הזה, כי קראתי איזה בלוג פוסט בדבר הזה. להפך, בפרויקט קטן, אם אנחנו ניקח ונפרק אותו למודולים, אנחנו דווקא נפגע בעצמנו, וכל היתרונות האלה שדיברתי על מודוליזציה, במקרה שלנו דווקא יפגעו בנו. הבילטיים ייקח יותר, התקורה שלי בכל הנושא של הבנייה של המודולים, וכנראה לא כדאי להגיע לכיוון הזה. אוקיי? אז תמיד לחשוב איך הפרויקט הזה הולך לגדול בעתיד. טוב, אז פאטרנים נפוצים בשל מודוליזציה. אז דיברתי עוד פעם, אני רוצה שתקחו משפט אחד. גם מה שאני הולך להראות פה, אין דבר כזה שיש אסטרטגיה אחת שמתאימה לכל הפרויקטים שיש. תמיד ולתמיד, לכל פרויקט יש את האסטרטגיה של המידול שלו, בסדר? זה נכון לפי המוצר, לפי החברה, לפי כמות האנשים, זה צריך לראות איך עושים את הדבר הזה, אבל אני הולך להראות לכם כאילו פאטרנים נפוצים, אוקיי? אז כשאני מדבר על מודולריות, אני מסתכל על שני מאפיינים, cohesion וcoupling, אוקיי? או צימוד ולכידות, או תלותיות ולכידות. coupling מאפיין את המידה שבה המודולים תלויים זה בזה. cohesion מדבר איתי, מאפיין כיצד האלמנטים של מודול בודד קשורים באותה פונקציונליות, אוקיי? איך מדבר על זה? ככלל, מה שאני רוצה שיקרה, אני רוצה שיהיה לי כמה שפחות coupling וכמה שיותר cohesion יותר גבוה, אוקיי? כשאני מדבר על low coupling, זה אומר שהמודולים שלי צריכים להיות עצמאיים, ככל האפשר אחד מהשני, ככה שאם אני עושה שינוי במודול אחד, אני לא פוגע יש לי השפעה אפסית או בכלל אין לי שינוי במודול השני שלי. דבר מאוד חשוב זה שאני רוצה להגיד, שיש לנו הפרדה מלאה. זאת אומרת, מודול אחד לא אמור לדעת בכלל על הפונקציונליות הפנויות של מודול אחר. כשאני אדבר על high cohesion, הכוונה שלי שאני רוצה שהמודולים שלי יכיל לי קוד שמתפקד כמערכת בפנים, בסדר? כלומר, למודול הזה יש איזושהי מטרה ברורה ומסוימת. עכשיו, נראה לי שכל אחד פה קצת בלבלתי אתכם, ביזרתי אתכם, דיברתי גבוהה גבוהה. בואו נעשה רגע איזשהו תרגיל קטן, יש לי שאלה. מי רוצה לתת לי דוגמה רגע מהאפליקציה שלי של נטפליקס שהשארתי עכשיו שמתארת לי חלוקה למודולים ממש ברמה רעיונית, אנחנו לא מדברים פה על קוד או דברים כאלה, תסתכלו רגע על הציורים, מה זה cohesion וcoupling, סבבה, תסתכלו על הוויד. איך הייתי מחלק את האפליקציה שלי של נטפליקס? הצעות ממכם. של נטפליקס? או שתפתח בטלפון, כאילו, מי אמר פה משהו? מה? כן, שם? אמיר. כן, אמיר. הייתי חושב על פיצ'רים קודם פה, אבל אתה חלק את כל פיצ'ר יהיה מודול נפרד. תן לי דוגמה. ליסט שלך.
פיצ'ר אולי לדוגמה של, של הסרטים, פיצ'ר אולי, כאילו אני, זה די דומה, פיצ'ר של סרטים, פיצ'ר של סדרות, אז אני כאילו... אז בוא אני אעזור לך. אני יכול, הסתכלנו, מקודם סקרנו את האפליקציה של נטפליקס, בסדר? יש לנו סרטים, יש לנו סדרות, ו... נעזוב זה, נשאר רגע בסדרים, סרטים וסדרות, בסדר? אני יכול להגיד שסדרים, סרטים וסדרות, כל אחד מהם יהיה מודול נפרד. למה? בוא נחשוב על זה רגע. אין באמת קשר בין הסרטים לבין הסדרות, נכון? סרטים חיים לבד, אני מנגן סרטים, סדרות אני מנגן לבד. לא, אבל יש... סליחה? יש לי סרטים. סדרה זה לא סרט. אבל יש נטפליקס אותו דבר. פשוט האפילות זה אותו מדיה. אתה מקבל אותו ביחד. כולם יש אדם, אבל... לא UI בדרך, אני מניח, אני לא משתמש. פילטר בא אחר כך. רגע, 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 עזוב את הפילטר. שנייה אחת, אני תכף איתך. תחשוב רגע בראש, אני הולך עכשיו לשרת ואני הולך להביא עכשיו סרטים וסדרות. יש הבדל בין סרט לבין סדרה? בנטפליקס לא. יש. אני יכול להוכיח לך. אם נקרא איזה קומי קטגוריות, הוא ייתן לך גם סדרה וגם סרטים. לא, גם במסך של הבית הוא ייתן לי מיקס של סרטים וסדרות. לא, אותו... בואו נסתכל רגע, אוקיי? נחזור רגע לאפליקציה שלנו. סרט זה כמו פרק בסדרה. כן. אתה אולי מדבר מבחינת הנגן עצמו, אוקיי? אני מדבר מבחינת אפליקציה, שאתה מסתכל על מוצר. רצית להגיד משהו? הייתי מתחיל מדיזיין סיסטם כמו מודולים עצמאים. רצת קדימה, אני מצטער שאני אומר את זה ככה. הכוונה שלי רגע לבוא ולהגיד לכם, כאילו, להסביר לכם את העיקרון של קוהישן וקפלינג, בסדר? כשאני מדבר על ישויות באפליקציה שלי, אני רוצה לדבר רגע על סרטים ועל סדרות. אין ביניהם קשר. זה שאני יכול לנגן בפלייר שלי גם סרט וגם סדרה, סבבה, כן? אני יכול להגיד לפלייר שלי, כך, זה הכתובת URL שאתה הולך לנגן, או שאני אביא לך עכשיו רשימה של הדבר הזה. אני לא הגעתי לפלייר, אני מדבר עכשיו רעיונית, בסדר? תסתכל על האפליקציה, יש לי חלוקה לסרטים, לסדרות, מסך של הבית, גם סרטים וגם סדרות, בסדר? המודל שמקבל סרטים ומקבל סדרות, פשוט החלוקה היא תהיה שונה. אבל זה לא אומר, אין לי מודל שהוא יהיה סרטים. ואז כמובן, לפי מה שאני אומר לו. ואז מודל שני, שזה הייצור, שהוא יהיה רשימה של סרטים. אוקיי, אז בוא תזרום איתי רגע, אני אראה לך רגע, תפתח רגע למשהו חדש, סבבה? אני אומר שאני יכול לחלק את זה לפי סרטים ולפי סדרות. למה? כי אני אקבל רשימה של סרטים. אין לי, אני חושב שרשימה של סרטים באפיון שלה, שאני רוצה למדל עכשיו, לך תביא לי רגע את כל הסרטים, אני אקבל רשימה של סרטים, אני יכול לקבל רשימה של סדרות, אוקיי? אין ביניהם קשר. אם אני נכנס רגע למסך של סרט, יש גם את המסך של הדיטלס של הסרט, באותו עולם נקרא לזה ככה. זה בדיוק הקוהיז'ן, הלכידות שאני מדבר עליה, בסדר? המודול שלי שאני לוקח אותו בתור מוביז, הוא מכיל גם סרט, גם דיטלס על הסרט. וטיווי זה אותו דבר, מקבל טיווי שואו ואותו דבר. תן לכם עוד רעיון רגע בגדול, תחשבו הרגע על כל אפליקציה שאתם בונים, בטוח יש לכם את כל הנושא של אותנטיקציה, לוגין נקרא לזה ככה, בסדר? זה עולם שלם שאני רוצה לסגור אותו בתוך מודול שנקרא לוגין, למה? יש לי מסך כזה של sign in, יש לי מסך של sign up, יש לי מסך של reset password, של forgot password, בסדר? כל אחד כזה יכול להיות גם flow של כמה מסכים, אוקיי? אז תחשבו על זה ככה, הדבר הזה משרת אותי בכל האפליקציה, הוא לא באמת קשור לי למסך של מוביז, נכון? גם פה יש לוגין, יש פה יוזר כרגע. איך הוא יודע שאני לוגדין או לא לוגדין? יש מודול שאחראי על הדבר הזה, שלהגיד לי אם אני נמצא בלוגדין או לא. אם אני לא אעבוד בצורה נכונה של מודוליזציה, אז פתאום אתה תראה עכשיו בתוך ה-UI או בתוך ה-view מודל של המסך הזה, האם אני לוגדין, לא לוגדין וכל זה. אני לא רוצה לעבוד בשוטה הזאת, אוקיי? אני פותח לכם את הראש למשהו אחר. אוקיי, נחזור לאיפה שהיינו. סבבה, דיברנו על זה ודיברנו על זה. אז הבנו את הרעיון של קפלינג וקוהיז'ן? סבבה. טוב, סוגים של מודולים. בואו נזכור בזריז, אנחנו כבר רצים בזמן שלנו. נזכור את כל הסוגים של מודולים שיכולים להיות לנו באפליקציה. אז יש לנו מודולים שנקראים Data Models, בסדר? Data Modules, סליחה. למה אני קורא Data Modules? שנייה אחת. טוב, אני בקושי רואה את זה, לא עובד לי. Data Modules זה כל הדברים האלה שהם לא בהכרח, אלה מודולים שלא מחזיקים לי UI, בסדר? בדרך כלל מה שיישב בדבר הזה זה הרפוזיטוריז שלי והדאטה סורסים שלהם. יש להם, מחזיקים את הדאטה והביזנס לוג'יק, ואני רוצה לתת להם איזשהו, יש להם כמה עקרונות. הרפוזיטורי שלי צריך להחזיק את הדאטה סורס שלי, כל ה-Details Implementation נמצאים בתוך ה-Data Source, הם פרייבטים לרפוזיטורי שלי, ומי שצורך את המידע שלי,
מקבל רק מה שהרפוזיטורי חושף החוצה, וזה מה שדיברנו מקודם על כל נושא של public, private, encapsulation, strict visibility control וכל זה. בדיוק, אז אם יש לי רפוזיטוריס ואמרתי שאני מחלק את זה, אז כנראה שיהיה לי movies רפוזיטורי, יהיה לי TVs רפוזיטורי, סבבה? וכל הדברים האלה. אז יש את הנושא של feature modules. מה זה feature modules? feature modules זה באמת איזושהי יחידה שכן מתעסקת ב-UI. אתם שמים לב, כמו שדיברתי מקודם על הנושא של המוביז, זה בדיוק הדבר הזה. זה כנראה שיהיה איזשהו מסך או flow של מסכים שמתאגדים בתוך איזשהו מודול מסוים, למשל, כמו שדיברתי על המוביז והמוביז דיטלס, סבבה? רק את העיצוב נקרא לזה ככה. הוא מחזיק UI בעיקר, בדרך כלל אני מדבר סטריקט באנדרואיד, כל נגיד פרגמנטים או קומפוז ויוז וויו מודלס, זה מה שיושב לי בפיצ'ר מודול. אוקיי? נקרא לה UI מודול, זה אותו שם, אוקיי? אבל הוא כאן יוצר קשר נגיד עם הדאטה מודול, להביא משום דברים? נהיה נסתם. הוא לא יודע מה יש בדאטה מודול, רק כאילו באיזשהו... הוא יודע מה שהוא מחצין, כאילו בסופו של דבר הוויו מודל מקבל רפוזיטורי, אנחנו נדבר ונראה את כל השכבות, בסדר? ונדבר עליהן. אבל לגיקרון כן, אתה צודק, הוא יקבל את הדבר הזה. סבבה. Common modules, נקרא לזה, common זה שם כללי, בסדר? זה מודולים שבדרך כלל יש להם שימוש תדיר באפליקציה, אבל הם לא דווקא משהו מחלק מהארכיטקטורה של האפליקציה. אם דיברנו עכשיו דאטה, פיצ'ר מודולס, ואז האפליקיישן שלי, אוקיי? קומון מודול זה לא... לא, רגע, תנו לי הזדמנות, אחרי זה תראו עליי. סבבה. אז מה אני יכול להגדיר בתור קומון מודולס? למשל, הזכרת מקודם דיזיין סיסטם, נכון? אם יש לי איזשהו תימינג שאני רוצה להחזיק אותו באפליקציה, כנראה שאני אשים את זה באיזשהו מודול, למה? כי כל המודולים של ה-UI שלי יקחו את זה. UI מודול, זה איזשהו מודול שאני יכול לתת לו להחזיק בפנים את כל הקאסטם UI שלי לכל אפליקציה. אם דיברנו, למשל, על המוביז, זוכרים שאמרתי לכם, יש לי קרוסלה, ויש לי קרוסלה של הטופ רייטד, או כן, הטופ רייטד, עם ה-1, 2, 3, 4, זה עוד סוג של קרוסלה, זה קאסטם UI, כן? סופו של דבר זה רשימת סרטים שאני שם בפנים, אבל ה-UI מציג אותם בלייאאוט אחר, אוקיי? אותו דבר ל-Hero View וכל הדברים האלה, דברים שהם opinionated לאפליקציה שלי. נושא של אנליטיקות. גם אנליטיקות לא בהכרח קשורים לארכיטקטורה שלי. כנראה שבכל מקום שתהיו, ישתמשו באיזשהו SDK אחר של אנליטיקה. אז כנראה שאני אחזיק איזשהו אנליטיקה, אנליטיקס מודול שמחזיק רפוזיטורי, שבאנדרליין שלו, בדאטה סורסים, יודע לדבר אפילו עם SDK אחד או אפילו יותר, אוקיי? נטוורק מודול, אותו דבר, אני יכול להחזיק באפליקציה שלי, להחליט שהיא עושה מימוש דרך אוקו HTTP, רטרופיד, קייטור, you name it, אוקיי? משהו שאני יכול לעשות אותו שרט. וכמובן שיש עוד הרבה כאלה, כמו שמשל אני יכול להחזיק date formatters, כל מיני הלפרים, טסט מודול שדיברתי עליו, תכף נראה אותו ואיך הוא עושה את הדברים האלה. אפשר שאלה? בטח. כל המודולים שהזכרת בסוף, נטוורק, אנליטיקס כן. וכאלה, מתי היית מכניס אותם? מודול עצמאי, ומתי היית אומר, סבבה, אם די קטנים, אין לי פה הרבה תכולה, הייתי נכנס אותם לתוך מודול אחר שהוא common mode. אתה מבין את השאלה שלי? כן. תן לי לענות על זה בהמשך, בסדר? יש לי נקודה, אני יודע בדיוק, תן לזכור את השאלה שלך. מי שלא שמע, הוא שאל כאילו לגבי מודולים כמו אנליטיקה וכאלה, מתי הייתי מחליט רגע לשים אותו בתור מודול עצמאי, או מתי הייתי אומר, אוקיי, אני חושב עם זה טוב מאוד שזה נמצא באיזשהו מודול שכבר קיים, שהוא shared מודול, נכון? סבבה. אז תכף נגיע לזה, יש פשוט דיאגרמות שאני אראות את זה. טוב, אז דיברנו על שיטות לפאקג'ינג, שיטה ראשונה זה לפי ליירים, נכון? אני יוצר באפליקציה שלי שלושה מודולים, מודול של הדאטה, מודול של הדומיין לר ומודול של הפרזנטיישן לר. פרזנטיישן זה כל ה-UI שלי, ויש לי את האפליקציה שתלויה בפרזנטיישן, סבבה? כמו שאנחנו רואים, כל מודול תלוי במודול שמעליו, בלבד. וברגע שאני עושה את ה... וכל הפיצ'רים שלי, נגיד בשכבת הדאטה לר, אז כל מה שקשור לדאטה אני שם במודול של הדאטה לר, אני שם חלק את זה בפנים לפי פקג'ינג, נגיד סלש מוביז, שם בפנים רפוזיטורי, בדומיין לר אני שם עוד פעם סלש, במודול הזה סלש מוביז, שם את הדבר הזה, ובפרזנטיישן זה כל המודולים של ה-UI, אז מה אני רואה בדבר הזה? החלוקה הזאת נקראת באמת חלוקה לפי שכבות, זה השיטה שהכי קלה ליישום, אוקיי? יש לי שלוש מודולים, כל האזורים מתחלקים לדבר הזה.
זה השיטה שהכי קלה לשום, ליישום, אבל מצד שני, זה השיטה שמפירה כמעט את כל הכללים שדיברתי עליהם, אוקיי? למשל, אם אני עובד על פיצ'ר מסוים, כנראה שאני אצטרך לשנות את כל השכבות שלי. אם אני אשנה משהו ברמת הדאטה לייר שלי, לא משנה מה, אפילו עושה שינוי של פסיק, אני אגרום לבילד של הכל, אוקיי? ממש קל לי לבוא ולגעת בקוד של מישהו אחר. זאת אומרת, אם אני עובד עכשיו על המוביז, מאוד קל לי לבוא ולפלוש לנתן שעובד רגע על TV shows, בסדר? כאילו הקוד שלו נגיש לי באותו פקאג', אני יכול לשנות לו את זה. למה? כי נוח לי, מצאתי לנכון שהיה קל לי לעשות את זה, אוקיי? זה פתר לי באג. אבל יכול להיות שיצרתי לו באג או משהו אחר בקוד, אוקיי? אין באמת הפרדה לדבר הזה. לא יכול לתת ownership למישהו מסוים על מודול מסוים, כי המודול הזה הוא רוחבי. כל הפרזנטיישן או כל הדומיין לר, אני לא יכול לתת את זה למישהו בודד, אוקיי? בדרך כלל שאתה מפתח, אתה מפתח אורקית. וכמובן, המודול שלנו עדיין, עוד חיסרון. כל מודול הוא מודול גדול, הוא מחזיק את כל הסדרה הרוחבית שלנו, את כל הפיצ'רים, כי מוביז, טיווי שוז וכל זה. אז יש דרך יותר טובה לעשות את זה? מה אתם אומרים? אלוף העולם, מה השם? עמית. אלוף העולם. אז בואו נסתכל על שיטה אחרת שנקראת Packaging by Feature. כן. אז יש לנו שלושה מודולים גדולים, סבבה? כל מודול שלי אני מחלק ושם בתוך המודול עצמו את שכבת הדאטה, הדומיינלר והפרזנטיישנלר שקשורה לאותו מודול, ואז האפליקציה שלי פשוט מכילה שלוש מודולים. שלוש זה כאילו מספר מייצג, בסדר? יש יותר פיצ'רים באפליקציה, יהיה יותר מודולים, אוקיי? אז איזה יתרונות השגנו בדבר הזה? שיטה הזאת, אם אני עובד על פיצ'ר מסוים, הוא תחום וסגור באותו מודול. אם אני עובד על המוביז, אני יושב ונמצא באותו דומיין, אוקיי? אני לא נוגע... מייליסט לא צריך גישה למוביז הטיבי שוב. סליחה? המייליסט הרי מורכב ממוביז הטיבי שוב. זה אותו דאטה. לא בהכרח. תחשוב על זה שבסופו של דבר אתה צריך איזשהו רפרנס, IDs מסוים של הדברים האלה, אבל אתה נוגע בנקודה מעניינת שתכף אני מגיע אליה, אוקיי? אתה מקדים לי את המאוחר. אז דיברנו על הדבר הזה שאם אני עובד כרגע על מודול מסוים, יש לי הפרדה בין מישהו אחר, אין קשר בין המודולים, נכון? יתרון פצצה. קל לי יותר לחלק גם ownership, אני יכול להגיד אתה תעבוד על זה, אתה תעבוד על זה, אוקיי? המודולים עצמאיים, אני יכול להריץ אותם במקביל, נכון? חסכתי לעצמי בילטיים. אם אני משנה קוד במודול מסוים, אני לא משפיע על המודול אחר, אוקיי? אז חזון אחרית הימים, מה אתם אומרים? זה שכפול קוד. אם יש לך דאטה חוזר, יש קוד. צודק? שם? יניב, צודק. אמנם השיטה הזאת היא מעולה למיינטננס, אבל היא פשוט אי אפשר לעשות בה בכלל ריוזביליטי, אוקיי? אם פיצ'ר מסוים צריך להשתמש בקוד של פיצ'ר אחר, כמו שהזכרת עכשיו לנושא של נגיד לעשות משהו במייליסט, אני הסתכלתי על דוגמה אחרת, תכף נדבר עליה, אז אין לי שום דרך לעשות את זה. זאת אומרת, השיטה שאני יכול לחשוב עליה בצורה הכי הגיונית זה לעשות תלות בין הפיצ'רים, נגיד דיברת על המייליסט, אז אני אומר, אם אני רוצה לשים מוביז ולקשר אותו למייליסט, אז אני צריך ליצור במוביז דיפנדנסי במייליסט. וזה הדבר שאני לא רוצה להגיע אליו. אני לא רוצה שיהיה קשר בין המודולים. כי אחרי זה בין המייליסט אני צריך ליצור עוד פעם קשר לתוך המוביז. אז יצרתי פה סירקולר דיפנדנסיס. אוקיי? זה הדבר הכי חמור שאני רוצה להגיע אליו. דבר שני, תחשבו על זה רגע. הדבר שהכי משתנה לנו באפליקציה זה שכבת ה-UI שלי. אוקיי? שכבת הדאטה כנראה תישאר יחסית סטייבל. כל פעם הדיזיין הרבה, אני רוצה לשנות רגע פה, תזיז לי ימינה, תזיז לי שמאלה. אז כל שינוי בדיזיין, בשכבת ה-UI שלי ושכבת הפרזנטיישן יגרום לי לבילד מחדש של כל המודול שלי, אוקיי? זה איזשהו טרייד-אוף קטן. זהו. אז מה אתם... איזה שיטה יש יותר טובה מהדבר הזה? אם דיברנו מקודם על הנושא של הריוז, שמודולים קשורים אחד בשני, אז תסתכלו רגע על המסך. איזה מסך זה? זה מסך הבית, נכון? זוכרים את הדבר הזה? את כל הצ'יפים האלה שיש למעלה? הרי מה מסך הבית מחזיק לי בתכלס? מיקס של סרטים וסדרות, נכון? אבל אם אני הולך לפיצ'ר, פאקג' בי פיצ'ר, יש לי סרטים לבד ויש לי סדרות לבד. איך אני מרכיב מהם עכשיו את המסך הזה? כאילו, אין לי קשר אליו, אתם מבינים? טוב.
אז אני רוצה להראות לכם שיטה אחרת, שהיא מה שנקרא ליהנות מכל העולמות. ככה זה לא קצת יהיה קשק שזה? כאילו, הוא לא יהיה בזמן אמת. רוב התוכן יהיה כאילו... או curated או זה שכאילו מתחלש פעם מכמה זמן. זה לא משנה מה, זה לא תלוי בזה מה שאני מנסה להגיד. אתה יכול להגיד, אוקיי, אני גם מעביר את האפליקציה שלי שתעבוד מול הפרסיסטנט, וכל פעם אני מעדכן פרסיסטנט ומציג ל-UI, בסדר? אבל UI הוא אותו UI, אני מדבר בכלל על רמת הקוד שלך וברמת המודרניזציה של הפרויקט שלך, אוקיי? כמה קל לך לבוא ולפתח לדבר הזה. אז השיטה שאני רוצה להציג, זה פאקג' גם לפי layers וגם לפי פיצ'רים, אוקיי? חשבו על זה. מודולים של הדאטה שלי, אנחנו מתחילים עם המודולים של הדאטה, יש לי דאטה של מוביז, של TV shows ומיילס, כל אחד מהם מחזיק לי את שכבת הדאטה ושכבת הדומיין, ואני, בהתאמה יש לי גם מודולים של UI, שהם מחזיקים רק את הפרזנטיישן, אוקיי? המודולים של ה-UI תלויים במודולים של הדאטה. ויש לי את האפליקציה שמכילה את כל הפיצ'רים שיש לי. מה קורה עם המסך של ההום? אני יכול לעשות עוד חלק של UI, נכון? ובצורה כזאת לקבל גם את ה-TV shows וגם את ה-movies. כבר ראינו איזשהו יתרון אחד לנושא הזה של reusability, אוקיי? כותב פעם אחת, משתמש בדבר הזה. איך אתה, בחלק של ה-movies, כן. ניקח לך איזה סנריו פשוט, אתה עושה לייק לאיזה movies מסוים, אתה רוצה שיהיה ב-my list. איך המידע הזה יעבור לך מה-movies? מעולה. וזה, מה השם? יוני. יוני. אז למי שלא שמע, יוני שאל איך אני עכשיו נמצא במסך של המוביז שלי, נכון? כמו שראינו במסך נגיד של המובי דיטלס, היה איזשהו אקשן של לייק, נכון? Add to my list, בסדר? נכון? סבבה. אז אם הייתי רוצה ליצור את הדבר הזה, כנראה שהייתי צריך ליצור dependencies במי ליסט שלי. ופה יהיה לי רפוזיטורי בתוך המי ליסט שאומר, קח את המובי איי-די הזה ותשים אותו ותוסיף אותו לתוך רשימת המיילס שלי. אתה מוסיף עוד תלות. איך? אתה מוסיף עוד תלות. כן, אבל תלות בשכבת דאטה. אתה שם לב? אני רוצה רגע שתחשבו רגע על הראש, תשימו לב. זה מצויר בשיטה של עץ. הדפנסיז הולכות למטה, בסדר? אין לי שום תלות בין שתי מודולים של UI, שזה דבר חשוב, ואין לי שום תלות בין שתי מודולים של דאטה, בסדר? אין לי קפלינג. כל מודולים בשכבה מסוימת, אני בכוונה מראה לכם, גם לפי שכבה וגם לפי פיצ'ר. סבבה? מגניב. מתי בתוך אותה שכבה כן יהיה תלות? כי אני מניח שבקומון נניח כן יהיה מודולים שתלויים אחד. נגיע לזה, בסדר? נגיע לזה, אני אראה לך בדיוק את הדברים האלה. לא בהכרח שיהיה תלות. רגע, יש לי גם שאלה נוספת. מי? שאלה נוספת? כן. איך אתה, בכל זאת, אתה צריך תקשורת בין הדאטה ל-UI? כן. אם משתנה משהו בדאטה, תרצה להציג... ל-UI. להטריג את ה-UI. אוקיי, אבל... תעשה את זה... כן. מה השאלה? אז שואל, איך בעצם, איך אתה... אוקיי, אז השאלה נוספת, יש עוד שאלה נוספת שאומרת מה קורה אם הדאטה שלי השתנה, איך אני מעדכן את ה-UI? זה לא באמת קשור למודולריזציה, אבל אני אענה לשאלה הזאת, בסדר? אם החלטת שהקוד שלך לכל השכבות, אתה מדבר למשל באיזושהי framework ריאקטיבי, למשל flow, Kotlin flow, אוקיי? ונגיד שאתה עובד עם דאטאבייס, אוקיי? אז כל פעם נגיד שהלכתי, נכנסתי למסך, אמרתי לך תביא את רשימת ה-top rated list, סבבה? תביא את כל הסרטים, כל הקרוסלות למסך של הבית, אוקיי? מן הסתם, זה שיטה לעשות את זה, יש כמה שיטות לעשות את זה, זה אחת השיטות. אני אוהב אפליקציה שריאקטיבית, אוקיי? אבל מה שיפה זה שכל פעם שיש לך שינוי ברמת הדאטה, הרפוזיטורי שלך מחצין משהו שהוא flow, ואז הדבר הזה כבר לבד מקבל את השינוי, אוקיי? ה-view model שלך מאזין לרפוזיטורי, ה-view model, ה-UI שלך מאזין לאיזשהו state ב-view model, כבר הכל השתנה לך, יש? טוב. אז דיברנו, היה פה כמה שאלות שעדיין לא, שאני חייב לכם עליהן, למשל, כל נושא של ה-common modules, אוקיי? ודיברתי גם עוד איזשהו חוב שיש לי לכם, מה קורה אם אני רוצה ליצור כמה אפליקציות באותו פרויקט? יש לי כרגע, הראיתי לכם רק אפליקציה אחת, נכון? טוב, אז אני רוצה להראות עוד איזושהי שיטה, אוקיי? כן, אתה צודק. סבבה, אז... עוד אסטרטגיה להראות איזשהו משהו, בסדר? כן, פתאום שקט, אה? אוקיי, אז שיטה נוספת שאני לוקח, אני יכול להגדיר עכשיו מודול, שהוא יהיה נגיד הרוט, ה-low level הכי קטן שלי, של מודל, בסדר? מה יהיה בתוך המודול הזה?
כל הפוג'ויים שלי, למשל, מה זה מובי, מה זה טיווי שואו, זה כל הקלאסים, הדאטה קלאס נקרא לזה ככה, אוקיי? למה אני רוצה לשים אותם באזור הזה? עוד פעם, מבחינת מודולריזציה של שכבות, ברגע שאני רוצה לבדוק, אני יכול לבדוק את הדבר הזה עם JUnit, הרבה יותר קל לי, בסדר? לאחר מכן, כמו שראינו מקודם, יש לי שכבת הדאטה של המוביז, של הטיווי שואו והמייליסט, אוקיי? כולם מקבלים את המודלים, בסדר? במודול ההוא יהיה לי את המודלים של מוביז, גם של טיווי שואו ומייליסט. שכבות ה-UI שלי, כמו שראינו מקודם, סבבה? והאפליקציה שלנו מקבלת את כל המודולים. עד פה דיברנו, נכון? פשוט הוספתי עוד איזשהו מודל. מה לגבי דיזיין סיסטם? דיברנו על הדיזיין סיסטם, אמרנו שזו שכבה שלא קשורה לאפליקציה. תחשבו על זה ככה, היא לא קשורה לארכיטקטורה שלי, לאיזשהו למבניות של העץ שלי. אבל זה איזשהו חלק שכל המודולים שלי כנראה ישתמשו בו. איזה מודולים? ה-UI, נכון. כל הדיזיין סיסטם, זה מה שאני מגדיר את ה-theming, את ה-colors, את הטיפוגרפי שלי. כנראה שגם ה-shared UI שלי, או המודול הזה שאני רוצה לשים אותו, שכל ה-custom components יהיו בפנים. אז הוא כנראה גם יהיה תלוי ב-theming שלי, אז בדיזיין סיסטם. ומי שישתמש באזורים האלה, אין לי שום בעיה שכל אחד מהמודולים האלה, תשימו לב, עושה include לתוך ה-shared UI. לא עשיתי פה שום circular dependencies, הכל טוב ויפה. ככה אני מנהל במקום אחד, ה-custom UI, שינוי אחד. כל המודולים שלי שהם בכלל לא קשורים אחד לשני, משתנים. דבר נוסף, דיברנו על, אני יכול לדבר על סטורג'. החלטתי שאני מתעסק למשל עם דאטאבייס, אוקיי? נגיד רום דאטאבייס. אני יכול להגדיר אותו שהוא יהיה תלוי במודל, כנראה הוא יקבל איזשהו מוביז, ויהפוך את הדבר הזה לאנטיטיז של מוביז, ואת מי הוא ישרת? כל שכבת הדאטה, היא תהיה תלויה בדבר הזה. מה הרווחתי בדבר הזה? כל ה-details implementation של כל ההגדרה של הדאטאבייס וכל הדברים האלה נמצאים במודול אחד. אוקיי? אני חושף החוצה את הדאוים שלי, וכנראה שאני אצטרך לעשות את הדבר הזה, ושכבות הדאטה הם יקבלו את הדאוים לדאטאבייס. אוקיי? דבר נוסף שיש לי זה טסטינג. אוקיי? אם אני מסתכל על הדבר הזה כשכבות, אני רוצה להסתכל על זה שהשכבות שלי מדברות, ולנצל אפילו עוד טכנולוגיה שנקרא dependency injection. אוקיי? כשאני משתמש ב-Dependency Injection, במיוחד ב-Hilt, יש לי הרבה יתרונות. אני יכול להגדיר מודול שנקרא טסטינג, ובתוך המודול הזה, למשל אני רוצה לבדוק או לשנות דברים ברמת ה-Data Layers שלי, אוקיי? אז יש לי בתוך המודולים של הדאטה עצמה, בכל אחד מהם אני אגדיר מודול של Hilt, שמגדיר עושה Provide, אוקיי? ובתוך המודול שלי של הטסטינג עצמו, אני יכול להגדיר מודול שבזמן של טסטים, תעשה replace לאיזשהו מודל קיים בזמן ריצה. תחשבו על זה ככה. אם יש לי פה provide ל-movies repository, אוקיי? שהוא משתמש באיזשהם data sources, remote ולוקל, לך תביא מהנטוורק, לך תביא מהקש, סבבה? בתוך הטסטינג אני יכול להחליף את אותו movies repositories ולהגיד לו, אתה תשתמש עכשיו בפייק movies repository, או שתביאו משהו מהקש שלכם, לא יודע, you name it, אוקיי? יש פה עוצמה מאוד חזקה לדבר הזה. ואז עוד פעם, יש לי מודול אחד, שבסופו של דבר, מוגדר לי כל המתודולוגיה של הריפלייסים שאני רוצה לעשות אותם, אוקיי? כל אחד ואחד יכול להיות עושה טסט או... סליחה? כל אחד ואחד יכול להיות עושה או... או מודול אחד לכולם. מודול אחד, השאלה זה אם להגדיר את זה כמודול אחד, כן. אני מגדיר במודול הזה את המודולים שאני רוצה לעשות, אבל כל הטסטים יהיו בתוך השכבות האלה, בתוך ה-package implementation, בסדר? מי שמשתמש בדבר הזה עושה test implementation בהגדרה שלו, סבבה? כן, בטח. מה, אתה מדבר על package name? לא, ממש מודול. כן, כן. ותכף נדבר גם על מה שאמרת, לא שכחתי אותך. דמו-אפ, דיברנו על דמו-אפ, בסדר? אם אני החלטתי שמשל דמו-אפ שלי תחזיק רק את ה-home ואת ה-UI, איזה יופי, אני יכול לבדוק באותו פרויקט עוד איזושהי אפליקציה שמחזיקה לי את הדמו-אפ, וזה מה שאני עושה, אני מחצין בתוך האפליקציה שתי מודולים, אין לי לאן ללכת אחרת, אוקיי? אוקיי, אז זה מה שנקרא איזשהו package by layer ופיצ'ר שהיא קצת יותר מתקדמת עם כל ה-common modules. אני חייב לך תשובה לגבי דבר כזה. מה קורה? נכון? אתה שאלת אותי מה קורה? אם אני יכול להחליט של כמה, נגיד, מודולים מסוימים, דיברת על הקומבונים, אני יכול לשים אותם באיזשהו מודול נפרד, אוקיי? אני לא הייתי עושה את זה בצורה הזאת. אתה יכול לעשות את זה. אני כן יכול להגיד דבר כזה. לא תמיד לרוץ לאימפלמנטציה הזאת ולעשות אותה בבת אחת, בסדר? אני יכול להגיד שאני בהרבה מקומות,
לקחתי את כל שכבת הדאטה ושמתי אותה במודול אחד, אוקיי? זה קיצר לי קצת הזמנים, אני ידעתי מה הטרייד-אוף שלי, אני לקחתי בחשבון ששכבת הדאטה קצת פחות מתרעננת מאשר שכבת ה-UI שלי, אבל שמרתי על המודולריות בתוך אותו מודול. מה זה אומר? שאני שמרתי על כל הדברים האלה, השתמשתי בעקרונות שלי, שאם אני רוצה מחר ולקחת את זה למודול נפרד, הרבה יותר, אני בשנייה אחת לוקח את הפקאג', פותח מודול, שם את זה שמה, ויוצר את, את המודול העצמאי הזה, אוקיי? כאילו, אתם צריכים לבוא, אתם צריכים ממש לעבוד בשיתוף גם בצוות עצמו, שלא יהיה מצב שמישהו שייצור קפלינג בין שתי הדברים האלה, ואז אכלתם אותה. אוקיי? יכול להיות מצב שפוג'ו, דאטה קלאס, כלשהו, הרי כל השכבה של ה-UI, כן. לפי הציור פה, לא מכירים את המודל, לא מכירים את החלק של הדאטה קלאס. כן מכירים. לא, למה? אני אסביר. כשאני עושה את הפרויקט הזה, שאני עושה מודול, אני בדרך כלל מגדיר, אני לא דיברתי על זה, אבל אני מגדיר אותו בתור API ולא בתור implementation, ואז מה שזה אומר שכל מי שדיפנס על הדבר הזה, הוא מקבל אותו בצורה טרנזטיבית, מכיר את המודול הזה, אוקיי? למה את המודול הזה אני עושה בצורה הזאת? מסיבה אחת פשוטה, אין לו לוגיקה בפנים, הוא מחזיק רק את הפוג'ו עם עצמם, אוקיי? עכשיו אתה יכול להסתכל על זה כמה אסטרטגיות, וזה באמת תלוי איך אתה מממש את זה באפליקציה שלך. יכול להיות שהריפוזיטוריס שלך יקבלו את המובי עצמו בקריאת ה-API בתור הפוג'ו, יהפכו את זה לאיזשהו entity בדאטאבייס, ואתה רוצה לחצין החוצה מפה והלאה, אתה אומר אני עובד עם entities, אוקיי? או שאתה יכול להגיד משהו כזה. אני כן לוקח את הדבר הזה והופך אותו ל-entity בדאטאבייס, אבל שאני אבקש מהריפוזיטור שלי רשימה של סרטים, אני אשלוף אותה בתור entities, ואז אני אהפוך אותה עוד פעם למובי, אוקיי? זה מובן למה עשית את זה בצורה הזאת, אני שואל, אבל אולי ענית על זה בצורה אחרת, החשיבה של ה-UI כן מכירה את המודל בגלל שהיא תלויה ב... הוא מוגדר ברמה... בגלל שהיא מכירה את המוביז ואת השכבה של ה... זה בגלל שהיא תלויה בשכבת הדאטה, ושכבת הדאטה תלויה במודל, אבל המודל מוגדר כאיזושהי API layer, אוקיי? ברמת ההגדרה של המודול עצמו. אוקיי. בסדר? אם זה לא מובן, תבוא אליי, נדבר על זה, אני אסביר על זה עוד פעם, בסדר? ההגדרה הזאת בפועל. איך? ההגדרה הזאת בפועל, בגרידל פייל זה קורה. בסדר? תבוא אליי אחרי זה, אני אסביר על זה, אוקיי? טוב, אז דיברנו על היתרונות של זה. מה קורה בפרויקט ממש ענק? האם זה מספיק? כן? בגדול כן, אתה צודק. אבל האם אני יכול לעשות את זה יותר טוב? לא. אני בצורך. אתה יודע, מתחילים בפרויקט בצורה כזאת, ואחרי כמה איטרציות, כמה שצוות מתחלפים, הכל נהיה בלגן. אוקיי, אז אני אעשה לכם עוד צלט קטן, אוקיי? כן, אפשר להגדיל את זה בצורה גדולה. הדבר היחידי שעשיתי פה כרגע והשינוי הקודם, זה שהפרדתי בשכבת הדאטה שלי את שכבת הדומיין משכבת הדאטה, בסדר? אז השכבה הזאת מחזיקה לי רק רפוזיטוריז, והשכבה הזאת מחזיקה לי רק את הדומיינס, אוקיי? ואז בצורה כזאת קיבלתי קצת יותר גרנולריות של הקוד שלי, כל שינוי בשכבה הזאת גורר פחות בילד, או בשכבה הזאת גורר פחות בילד, כאילו אני מפרק את הפרויקט לעוד חלקים שהם יותר קטנים, אוקיי? אופה, אז פה נכנסת האסטרטגיה שדיברתי עליה בהתחלה. תלוי עד איפה אתה רוצה לקחת. תחשוב על חברת קורפרט ענק, בסדר? ולאו דווקא קורפרט ענק, תיקח אפילו חברה, אתה יודע מה, קח בנק. אוקיי? בוא נדבר על בנק. מעניין, הייתי בבנקים, טוב? אני אומר את זה כי גילו נאות, עשיתי את האפליקציה, את הדבר הזה בבנק. יש לך המון המון צוותים, המון המון מודולים, בסדר? כרטיסי אשראי, חשבונות, שוק ההון, לא יודע, you name it, תפתח את האפליקציה שלך בבנק או את האתר, יש לך כל כך הרבה דברים בפנים. אנחנו מפתחי SDK, החברה שלנו עובדת מול הבנקים הכי גדולים בארץ. אני יודע, אתם בטרנסמיט, נכון? בנק אוף אמריקה, אוקיי. אנחנו יודעים, יש להם, אני יכול להגיד לך, ברמה של כמעט 100 מודולים באפליקציה. זה מה שאני אומר. כשאתה נמצא בחברה גדולה, אתה רוצה, תזכרו מה אני רוצה שיהיה לכם בראש. את היתרונות, תשיגו את היתרונות. אתם רוצים לפתוח את הפרויקט, אתם רוצים להבין מה קורה שם. אז אתם פותחים פרויקט, אתם רואים את כל המודולים, הקונבנציה פה של השמות הוא לא הכי יפה, בסדר? אולי פה זה סבבה, פה הייתי מגדיר שכבת דומיין לכל אחד בעוד שם, ופה דאטה, אבל פתאום אתה רואה מה הם שכבות של דאטה, כנראה שכל אלה הייתי שם בתיקייה בפרויקט, אבל כל אחד מהם יהיה מודול. ואת אלה תחת דומיין, אתה רואה את כל הדברים האלה. סליחה? תלוי מה אתם, עוד פעם, תלוי כמה, מה תדיר ומשתנה לך. תחשוב שאתה עובד עכשיו עם 20 צוותים, וכל צוות מונה 4 אנשים, בסדר? כל אחד משנה, כל אחד אתה רוצה לתת לו אחריות אחרת. אם הייתי אומר לך דבר כזה, והייתם עובדים על מונוליט אחד,
זה כאב ראש אחד גדול, כל אחד ידרוס לך את הקוד, יגע לך שם, ואז תגיד מי עשה את זה, למה עשה את זה, זה סיוט, אני הייתי שם, ואני יודע בדיוק מה הדבר הזה, זה כאב ראש רציני, בצורה כזאת, אתה חופשי לעצמך, יש לזה טרייד אוף, חבר'ה, יש לזה, לבוא ולהגדיר את הדבר הזה עם כל הקשרים האלה, תחשבו על זה, זה הרבה, אתה צריך גם לשים לב שלא עשית פה איזשהו קשר, שיצאת איזשהו סירקולר דפנסי, כמו שאמרתי, לפעמים אתם תראו את זה בביל טיים, לפעמים אתם לא תבינו את זה בביל טיים, תלוי איך אתם בנויים, עוד פעם. אבל זה נותן המון המון כוח. אוקיי? שאלות? וואו, הייתי ממש טוב. אז תודה לכם, חברים.